בעבר, עברנו על הנושא מדוע גלות אדום הארוכה ביותר מכל הגלויות, ולכן החלטתי לדבר השבוע הערב על מדוע קץ הימים, הגאולה, לא גלויה לנו, התאריך. אף אחד לא יודע מתי בדיוק המשיח יבוא. למעשה, השאלה הזאת שייכת לאחר הנושא הבא, שהוא מה זה בכלל גאולה, מה זה משיח, אבל החלטתי לחבר אותו לנושא של שבוע שעבר, מדוע הגלות הזאת הארוכה ביותר, וממילא מדוע הקץ לא גלוי לנו. אתה לא אמרת שידוע שכל התסריט, כפי שאמרת, התסריט, היה פחות ששת אלפים שנה? נכון, יש לנו את התסריט פחות או יותר, אבל ישנם דברים אניגמטיים, דברים שלא כל כך ברורים לנו. כל מה שקשור לתסריט עצמו, אבל התאריך, אף אחד לא יודע את התאריך המדויק, ועל זה אני רוצה היום לדבר. הקץ זה התאריך, מתי המשיח יבוא. אז קצת להבין את הנושא יותר לעומק, אבל כדאי לכם לבוא שבוע הבא, כי זה הנושא בין החשובים ביותר. מה זה בכלל משיח, מה זה הגאולה שאנחנו כל כך מצפים אליה. המושג קץ מובא, מוזכר בספר דניאל. מי שקצת קרא אותו, זה ספר מעניין מאוד. לקראת הסוף יש בו נבואות רק על אחרית הימים. אבל זה דבר קשה מאוד להבין, זה גם לשפה הארמית. ודניאל בעצמו מודה שהוא לא מבין מה שהוא רואה בחלום. והמלאך אומר לו, אף אחד לא יבין את הדברים עד שיתקרבו, עד שהזמן יתקרב, עד שאנחנו נגיע להיות באותם הזמנים, באותו דור, אז אנחנו נוכל קצת יותר להבין למה הוא התכוון אז, מה אמרו לו אז. אבל הדברים סתומים, באמת סתומים, ולא כתוב בשום מקום בדיוק את השנה, אבל המושג הזה מוזכר שם, ואנחנו יודעים שהכוונה זה על אחרית הימים. אחרית הימים זה גם כן תיאור של אותם הזמנים, של הקץ שיבוא בסוף הזמנים, בסוף כל הדורות. ומה באמת יהיה אז? כל מיני דברים התרחשו, דברים שקשה לתאר אותם, אבל דברים נוראים וגם מפחידים. אבל אנחנו יודעים שלאחר כל זה יהיה לנו טוב. היהדות מדגישה שחשוב לצפות לזה, לרצות את זה, את הגאולה, את המשיח, כי אז גם תהיה תחיית המתים, גם אז ייבנה בית המקדש. זה הרבה הרבה דברים שיקרו באחרית הימים. אז לכן יש מצווה לצפות לזה, לרצות את זה, לחשוב על זה, ולכן זה גם כן נכלל בתפילה. אנשי כנסת הגדולה, כדי שלא נשכח את הנושא, הכניסו את זה לתוך הסידור. ואתה ברחמך רבים תחפוץ בנו ותרצינו, תחזינו נהנינו בשורך לציון ברחמים. חתן, כשהוא מתחתן תחת החופה, שובר כוס, אם נשכחך ירושלים, תשכח ימיני. הכל זכר לחורבן, וגם כן להזכיר לנו שאנחנו מצפים לימות המשיח, לגאולה עצמה. אז ביהדות יש דגש חזק מאוד על הנושא של אחרית הימים. עכשיו, כדי שנוכל קצת להבין את המילה קץ, צריך לחפש בעוד איזשהו מקום בתורה איפה מובא המילה קץ. כי קץ זה למעשה זה סוף. אז למה לא כתוב סוף? מה ההבדל בין קץ לסוף? מה זה קץ? האם קץ זה טוב או רע? תלוי. אם נדבר על קץ האדם, האם זה טוב או לא טוב? תלוי. אלה שנשארו עדיין בחיים, לא טוב להם שהוא הלך. לא טוב אם הוא באמת עשה את מה שהיה מוטל עליו לעשות, מילא את התפקיד שלו, אז לא טוב. אבל האמת היא שעל האדם עצמו לא שייך להגיד קץ, כי קץ משמעותה של המילה קץ זה דבר שנחתך, לקצץ, דבר שאין אחריו המשך. זה לא שייך להגיד ככה לאדם, מדוע? כי אנחנו מאמינים בהשארת הנפש, יש המשך לאדם. אולי שמעתם מדי פעם אנשים מתבטאים, he lost his uncle, כאילו הוא אבוד, הוא נעלם, הוא כבר לא נמצא. זה לא נכון, הנשמה כן נמצאת, פשוט היא לא נמצאת בינינו. האדם לא נגמר, החליפה שלו הלכה, נכון? סך הכל הגוף הלך,
אבל הנשמה נמצאת, היא רק פשוט עברה מהעולם הזה לעולם אחר. אז קץ למעשה לא שייך על האדם. איפה כן מוצאים את המילה קץ? בפעם הראשונה בתורה, קץ כל בשר בא לפניי. נכון, אתם זוכרים? במבול, הקדוש ברוך הוא כועס, כל העולם שקוע בתאוות, והתרחקו ממנו, אין טעם להמשיך כך את העולם, העולם הוא לא נברא בשביל רק ליהנות, בשביל תאוות. אז קץ כל בשר, הקדוש ברוך הוא מחליט, הוא גומר עם כולם, והוא משאיר בחיים את נוח ואת הילדים שלו. הקץ ההוא, אם כן, הוא לא טוב. כי זה קץ, זה סוף לא כל כך טוב, שהקדוש ברוך הוא צריך להחריב את העולם שהוא ברא. הקץ שעליו אנחנו נדבר הערב, הוא קץ טוב, כי לאחריו יבואו באמת כל הדברים הטובים שאנחנו באמת מחכים להם, כולל ימות המשיח, תחיית המתים. אז לכן הקץ הזה של אחרית הימים הוא קץ שאנחנו באמת רוצים אותו, הוא קץ טוב. למרות שהוא סוף, הוא סוף של העולם הזה כפי שאנחנו מכירים אותו, אבל הוא נחשב לדבר טוב, כי העולם הזה שאנחנו נמצאים בו, למרות שזה טוב לנו, מבחינה מסוימת, אנחנו מקיימים מצוות, ואנחנו על ידי זה רוכשים זכויות לעולם הבא, מצד שני, יש הרבה עוול, יש שקר, ויש טומאה, ויש מלחמות, וצרות וכדומה. אז כשאנחנו מדברים על קץ, אין הכוונה רק על קץ הגלות לעם היהודי, אלא על הקץ לצרות ולרע ולכל הרשע, ולכן זה גם טוב לעולם כולו. אז לכן, שוב, כי הקץ הוא חשוב לא רק ליהודים, הוא גם חשוב לגויים. ולכן ישנם גויים, ביניהם הנוצרים, גם המוסלמים, שמזכירים את הדבר, כל אחד מסתכל על זה בצורה אחרת, מי יבוא אז, מי יגאל את העולם, מה יהיה בדיוק, הם לא יודעים את כל הפרטים, אבל כולם קצת מודעים לכך שיש איזה סוף באיזשהו מקום. סוף למה? סוף לרע, לרשע, לצרות. לכן זה דבר טוב יהיה, בזאת השם, כן. יש לי שאלה, אולי שאלה טכנית מדי, אבל רק מעניין אותי לדעת. כן. אוקיי. אז זה תחיית המתים. כן. עכשיו, בשביל זה, קודם כל, כולם צריכים למות? מה עם אנשים שעדיין חיים אז, כשמגיע המשיח? זאת שאלה. הם לא יוכלו למות? זאת שאלה טובה. כי זה תחיית המתים. אולי לא היית נוכח, דיברנו כבר על תחיית המתים, על הנושא הזה, מה זה תחיית המתים. אז הזכרתי, אולי שכחת, שתחיית המתים זה באמת עבור המתים בעיקר. אלה שנמצאים בחיים ימותו. הם לא יכולים למות, כי יש תחיית מתים. ימותו לרגע, כדי שגם להם תהיה תחיית המתים. כך מובא במסורת שלנו. אולי זה יהיה 5 דקות, אולי זה יהיה שעה, לא כתוב. כך כתוב. שיהיה דבר, קודם כל שזה יקרה, כן, נכון. סליחה, רבא, הנשמות, כל מי שמת, הנשמות שלו חוזרת בגלגול, לרוב. נכון, רוב הנשמות חוזרות בגלגול, אז השאלה שלך בטח תהיה, אז מי יקום? מאיזה גופות? שוב, זה נושא שדיברנו עליו, בתחיית המתים וגם בגלגולי נשמות, שאלה מפורסמת, שמובן גם בזוהר, במילים אחרות. בזאת השם, כן, אבל בקצרה, שאלה לעניין. בתחיית המתים, יקומו כל הגופות שיש להם איזה זכות לקום. צריך גם זכות כדי לקום. ומכיוון שייתכן שאפילו 10 גופות יש להם אותה נשמה, נכון? הנשמה מתפצל. הנשמה יכולה להתפצל כמו נר שמתפצל. אתה מדליק מהנר הראשון, אתה מדליק 1,000 נרות, וסך הכל מה שיש בכל גופה, כל גוף, זה חלק מהנשמה, או ניצוץ, מה שנקרא בקבלה. מה שאין, רק אחד, זה נפש. אז כתוב בספרי הקבלה שהקדוש ברוך הוא ייתן נפש חדש לכל גוף. הנפש זה בכדי שהלב יוכל לפעום, הוא צריך מה שנקרא נפש בהמית. זה שונה מהנשמה, מהרוח. אבל למעשה, כל הגופות יקומו, והם יהיו כנראה קשורים כמו אחים ואחיות, שיודעים שהם אותו אבא ואימא, ויש להם איזה קשר משפחתי, הם יכירו אחד את השני. כך כתוב. איפה כולם יגורו? תאמין לי שזאת לא תהיה הבעיה, יהיה מספיק מקום.
זאת השם. אבל כל נשמה הייתה נשואה 10 פעמים, אז מה יהיה? כל נשמה, נכון, אז מה השאלה? כל אחד עם בת זוג שלו. או אותו אחד, אותה נשמה, לא התחתנה כמה פעמים. מי התחתנה כמה פעמים? הנשמה, לא? הגוף, אותו בן אדם עם החלק של הנשמה, התחתן עם אישה מסוימת. הוא חזר להתחתן עוד הפעם, לא יודע. נכון. אבל חלק אחר של הנשמה, החלק הפגום, החלק שצריך תיקון, החלק שמתוקן כבר נשאר בעולם האמת ולא חזר והתגלגל. מה שמתגלגל זה רק החלק שצריך תיקון. זה לא כל הנשמה. זה דבר שקשה לנו להבין, כי אנחנו לא רואים נשמות ואיך הן מתחלקות. אבל למעשה, האדם זה אותו אדם, אבל חלק אחר ממנו, שנמצא נציג אחר מהנשמה, שמייצג אותו בגלגול הזה. אני יכול להגביר משהו, הייתי עושה הרבה סיאסים בעבר, ואדם שגמר בסביבה טובה, לומר שהוא לא צריך לחזור בתיקון, אי אפשר גם ליצור קשר איתו. יצרנו קשרים רק עם אלה שבאמת צריכים לחזור בגלגול. עדיין שנמצאים בתהליך שאמורים לחזור. אז שוב, אז הזכרתי קודם שבספר דניאל נראה שהדבר הזה שקוראים לו קץ הוא סתום וחתום, אין אפשרות לדעת אותו. קשה באמת לנסות לדעת אותו, וחז"ל אומרים לנו דווקא שישנם דברים שבכוונה הקדוש ברוך הוא לא רצה שנדע אותם, שבעה דברים, אחד מהם זה יום המיטה, שדיברנו עליו כבר, מדוע אדם לא יודע בדיוק מתי הוא ימות, יש דרך אגב אנשים שכן יודעים, צדיקים גדולים, אבל בדרך כלל לא יודעים, יש סיבה לך, וגם כן יום הנחמה, שזה יום הגאולה שהאדם לא יכול לדעת אותו. מה שמעניין זה שהנביאים מדברים על אותם הזמנים, על הגאולה המיוחלת, אבל אף אחד, גם נביא, לא ידעו מתי זה יקרה. אז השאלה היא, וזאת שאלת הערב, מדוע באמת לא ידעו, לא יודעים מתי זה יבוא. כן. מה המטרה של תחיית המתים, שכולם קוראים לתחייה פיזית? מה המטרה של תחיית המתים? כן. מה התוכנית שלהם? עולם הבא, מה שאנחנו קוראים עולם הבא, מתחיל לאחר 6,000 שנה. נותרו לנו 231 שנה בעולם הזה המוכר לנו, עולם פיזי, עולם העשייה. עולם השכר, עולם הנצח, זה העולם הבא, שלפי שיטה אחת זה למעשה מתחיל מגן עדן. כשהנשמה עוזבת את העולם הזה, היא עולה לעולם הבא, והיא כבר אז, במקום מנוחתה, יש לה כבר מעין עולם הבא. זה מין עולם הבא, אבל קוראים לזה גן עדן. לאחר תחיית המתים יש תקופה שקוראים לזה ימות המשיח, ואנחנו נדבר על זה שבוע הבא. זה הנושא של שבוע הבא, מה זה בדיוק גאולה, מה זה ימות המשיח. מהי התקופה הזאת של 200 שנה, תלוי מתי המשיח מגיע, אבל זה חייב להיות לפחות איזה 200-230 שנה, משהו, כי יש בו כל מיני דברים שאמורים להיות. אבל העיקרון הוא, זה לתת שכר לגוף עצמו שעמל קשות. אתם היום באתם לשיעור, התארחתם. נכון? הנשמה תקבל את שכרה עבור קיום המצווה, אבל מה עם הגוף שטרח ועבד קשה מאוד להניח תפילין, לעשות חסד? אז הגוף מקבל את השכר שלו איזה 200 שנה, תלוי מתי תהיה תחיית המתים, וזה יהיה בתקופה הזאת של ימות המשיח, עד סוף יש השנה. כי לאחר 6,000 שנה, בעולם הבא האמיתי, זה עולם רוחני, זה רק עולם של נשמות בלי גופות. אז החיים האלה שיהיו חיים פיזיים נורמליים כמו שאנחנו מכירים אותם? דומים מאוד. בלי העול, בלי השם. בואו נדבר על זה שבוע הבא, כדי לא... זה נראה לי כי יהיה משעמם. כן, זה יהיה בכלל משעמם. דווקא נראה לי שיהיה מאוד מעניין. כן. כן. צריך למשוך עוד 230 שנה. לא צריך למשוך. המשיח צריך... אני אדבר על זה שבוע הבא. המשיח יכול לבוא עכשיו בפסח הזה. גם 200 שנה. כן. אז יהיה עוד 1,000 שנה אחרי ה-6,000 שנה האלה של ימות המשיח, כן? מה יהיה 1,000 שנה? האם שמעתי באיזה מקום שקץ העולם יהיה בעצם אחרי 7,000 שנה? 6,000 שנה, העולם הזה זה 6,000 שנה, לא יותר, לא דקה אחת יותר. ואחר כך? יש עולם הבא. וזה לתמיד, לנצח. זה לעולם הנצח, אבל בקבלה זה מחולק לאלף שביעי, אלף שמיני, אלף תשיעי, זה קצת, יש חלוקה, אנחנו לא מבינים בזה. כל מה שקשור לעולם הבא, אין לאף אחד שום ידע. כך כתוב, עין לא ראתה, שום נביא לא ראה ולא יודע בדיוק איך זה ייראה, כי הקדוש ברוך הוא לא גילה את זה. אנחנו לומדים כל מה שקשור לעולם הזה. עכשיו, אז דיברנו על כך שישנם דברים שלא ידועים לנו, כולל יום המיטה. אולי זכור לכם, דיברנו על גילוי עתידות.
יש אפשרות לגלות עתידות. וגם אז אמרתי שהתורה אסרה עלינו אמצעים מסוימים לגלות עתידות, לא שהגילוי, גילוי העתיד הוא אסור, מותר, יש לנו דברים שמותר לנו לגלות, אם יש לנו אפשרות לדעת אותם, השאלה היא מה האמצעי, אם זה מהתומה או מהקדושה. יש דרך התומה שאפשר לגלות דברים מסוימים, יש דרך, כמו שיש קבלה, יש כישופים וכדומה, יש סיאנסים, דברים שאפשר לגלות. ויש סרט מדהים, מי שעוד לא ראה אותו, הוא כבר נמצא לאתר שלנו תורה אור, על סיאנס שנעשה במוצב בחרמון, לפני מבצע שלום הגליל, על חיילים שגילו, שעשו סיאנס, איזה 12 חבר'ה ילכו, ימותו. זה שמספר את הסיפור היה מספר 12. הוא מספר איך שברגע האחרון הוא נשאר בחיים. זה משה? מה זה? זה משה... רמי לוי. רמי לוי, הכרנו אותו. אז זה מעניין מאוד לשמוע איך, מה הם עשו, איך זה, איך זה, איך עשו. אבל אם הוא נשאר בחיים, אז משהו פגום פה? לא פגום, כי יש אפשרות לחזור בתשובה. זה הכוח של התשובה, שהוא ברגע האחרון. תשמע, אתה חייב לשמוע את הסיפור. כן. אז הסברנו שידיעת העתיד כשלעצמו, גם אם הוא לא... עתיד זה עתיד, אוקיי? זה מאוד פיין. טוב, לא נכנס. גם אם כשלעצמו הוא לא אסור, הוא לא תמיד מומלץ לדעת את העתיד, כי זה יכול להביא לידי ייאוש. אבל גם רבי, כן. אבל לפעמים גם אתה יודע עתיד ואתה לא בטוח שזה יהיה בדיוק. נכון. אני הבאתי מישהי קדימה והיא אמרה למכבן גם כן יום הכיפורים. נכון. שזה היה ב-71, היא סיפרה מדויק. נכון. אבל אף אחד לא התייחס לזה, מי חשב שזה באמת יהיה מלחמה? כן, נכון. נכון. אחרי שזה קרה, כולם נזכרו פתאום. נכון, כן. ככה זה. תלוי בסיאנסים וכדומה, צריך להיזהר שאלה שאתה מביא הם לא... הם לא... הם לא זה משהו אחר, כי בסיאנסים לפעמים מגיעים שדים ורוחות שמשקרות, גם את זה יש, וזה קורה גם בחלום וגם בסיאנסים, יש כאלה שמשקרים, שלא אומרים את האמת. אז כשדיברנו על גילוי עתידות, הזכרתי שלפעמים זה לא רצוי לדעת, כי זה עלול להביא לידי ייאוש, כי אדם שומע, יודע עכשיו את העתיד, והוא עלול לחשוב שאין פה אפשרות לשנות. אז הוא יכול להיות שהוא יתייאש, וזה לא טוב. התורה תמיד מדגישה את העניין של התקווה, שלפנות לאלוקים, להתפלל אליו, לא להתייאש. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על התייאש מן הרחמים, לבקש ולהתחנן, לא משנה כמה המצב גרוע, שאמרו לו כולם שלא יהיה לו ילדים, שמי יודע מה יקרה לו, אסור להתייאש. אז גילוי עתידות זה לא תמיד רצוי, יש לזה כל מיני השלכות לא טובות. הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה תמיד מאמץ לשנות. עם ישראל הוא מעל המזל, דיברנו על כך כשדיברנו על מזלות. יש דבר שנקרא מזל, כולם מתבלבלים, מזכירים לי אפילו, כבוד הרב, כתוב בגמרא, אין מזל לישראל. אמרתי, לא הבנת נכון את הגמרא. אין מזל לישראל, אין הכוונה שאין להם מזל. יש מזל לכל אדם בעולם, אבל להם יש את האפשרות לשנות על ידי תשובה, תפילה, צדקה. כלומר, מכיוון שיש לנו את האפשרות לשנות, אז כאילו אין לנו, אנחנו לא מוגבלים 100%. ואילו לגויים, מה שנקבע להם זה מה שנקבע. אין כמעט אפשרות לשנות. אז אנחנו מעל המזל, מעל המזל הכוונה יש, אבל אפשר לשנות. אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאדם יתייאש, שאדם יתייאש וידע תמיד שיש לו אפשרות לשנות, שיעשה מאמץ לשנות את המצב שלו. כן. כבוד הרב, לגבי זה מה שאתה מדבר עליו, נסור להתייאש, דוגמה כשבן אדם עובר פיטורים מעבודה, כן. אסור לו להתייאש. נכון. למרות זה שזה מצב מאוד לא נעים ומזקוק למשכורת. כן, כי ביהדות מודגש נושא אחר, שכל מה שקורה לאדם זה לטובה. גם זה לטובה. נכון? נכון? אולי עכשיו הוא יקבל איזו עבודה יותר טובה. נכון? אז תמיד, היהדות תמיד מסתכלת על זה. כן. שמה? גם אם אתה מגיע למצב כזה של... אומרים לך
וזה עכשיו מתרחש בהרבה מקומות. כן. צריך להגיד שזה גם לטובה. כן. כמה זמן אפשר להחזיק את זה? כל דבר זה לטובה, כי בוא נגיד שהדבר ממשיך אפילו הרבה זמן. יש מושג ביהדות שנקרא כפרת עוונות. ואם הדבר הזה עושה לו כפרה, ובמקום זה, כי בלי זה הוא היה חלילה וחס צריך לעבור איזו מחלה קשה מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, הבן אדם הזה עשה הרבה חסדים בעבר ולא מגיע לו לסבול עכשיו מה שהוא היה צריך לסבול לפי המזל או לפי חשבון אחר, מחלה של שנה וחצי של טיפולים של כימו וכדומה. במקום זה אני אעשה לו חליפין, אני אקח ממנו כסף, אני אקח ממנו את העבודה, את זה יהיה לו יותר קל לסבול מאשר את המחלה. אז יש כל כך הרבה אפשרויות, זה דבר שצריך ללמוד את זה, כי אנחנו אומרים את זה באיכה, בתשעה באב, ופי עליון לא תצא הרעות, מלמעלה לא יוצא שום דבר רע, הוא אוהב אותנו, אנחנו ילדים שלנו, וכל מה שהוא עושה עבורנו זה טוב, אפילו המילה עונש לא מתאימה לו. כן, עונש, אנחנו יודעים מה זה עונש, אנחנו מענישים, בן אדם מעניש, הקדוש ברוך הוא לא בדיוק מעניש, הכל זה מידה כנגד מידה, וזה הכל דין וחשבון מדויק. והאדם אפילו כתוב לא מקבל מכה לאצבע שלו, על האצבע, אלא אם כן זה מגיע לו. הוא מקבל על זה בפטיש, מגיע לו. הכל מחושב מלמעלה. אנחנו לא תמיד יודעים מדוע, כי זה יכול להיות מגלגול שעבר אפילו. זה יכול להיות דבר שעשינו היום, זה יכול להיות דבר שעשינו לפני שנה, שנתיים, חמש שנים, אבל זה הכל מחושב. אז לכן, כשאדם עובר מצב קשה, צריך להתפלל, אולי הקדוש ברוך הוא באמת ישנה לו את המזל, יבטל את הגזרה, ואם זה לא משתנה, צריך לקבל את זה מאהבה, שזה כנראה דבר טוב. לא תמיד אנחנו זוכים לראות את הטוב. זה לא תמיד, אדם לא תמיד רואה. יש בדיחה אפילו בזה. היה אחד שבכה לקדוש ברוך הוא, שהוא לא מבין למה כל כך קשה לו. אז באו אליו בחלום, הוא אומר, יש אפשרות אחת שאתה כן תוכל לדעת, אם תעלה למעלה, אז תבין, אתה מוכן עכשיו לעלות למעלה? ולא, לא, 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 עוד לא. אם תעלה למעלה, אז נסביר לך. אבל עכשיו בחיים אתה לא יכול להבין, אם אתה רוצה, תעלה, לא, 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 אני לא רוצה. טוב, אז לכן אנחנו לא יכולים הכל להבין. יש לפעמים דרך שכן אפשר לדעת, אם אדם רואה כל מיני צרות באות עליו, כגלי הים כתוב, יפשפש במעשיו, כי תכן שהוא עשה דבר, וזה לא קשור למזל. כשאדם חלש, לא, כשאין לו פרנסה, זה יכול להיות מכל כך הרבה סיבות. א', וזה הכי מצוי, זה המזל. יש מזל לפעמים טוב, מזל לא כל כך טוב. לפעמים מזל לא כל כך טוב לחצי שנה, לפעמים לשנתיים. זה מזל. זה עניין של מזל, אפשר לשנות, אבל בדרך כלל לא משנים. יש קטרוגים מלמעלה, אדם עשה איזה דבר רע. זה יכול להיות, יש משנה מקום, משנה מזל, כי המקום הזה לא כל כך טוב לו. אז כדאי לו לעבור ולנסות מקום אחר. כל כך הרבה אפשרויות. ויש לפעמים שזה רע, נדמה לנו שזה רע, אבל זה טוב. יודעת שכמה, אז שבועיים לפני ספטמבר 11, היו הרבה יהודים שפיטרו אותם משום מה, מהעבודה שלהם ב-Twin Towers. משפחות ברוכות ילדים, היה להם קשה מאוד, מי שלא היה לו מספיק אמונה וביטחון בשם, נשבר. מה הוא יעשה עכשיו? בתוך שבועיים הם גילו את הטובה הגדולה והחסד שעשה איתם, כי אם הם עדיין היו עובדים בקומה 101, זהו זה. נו, אז פה לפחות הם ראו את זה מיידית, את הטובה. לא תמיד אנחנו רואים את זה מיד. אנחנו נמצאים בפקק, וחשוב לנו מאוד להגיע לטיסה, ולא הגענו. והמטוס נופל, אז אנחנו רואים את הטוב. ואם המטוס באמת לא נפל, הוא הגיע ליעד שלו בשלום, לא נוכל להבין. אולי נוכל להבין שברוך השם התעכבתי פה, כי עכשיו נודע לי משהו פה, איזה עבודה, איזה משהו. אם הייתי נושא, לא הייתי מקבל את זה. הבנת? לפעמים, מתברר לנו מאוחר יותר, כן. לא תמיד, כן. אז הסברנו שיש כל מיני השלכות לא טובות לגילוי העתיד. הקדוש ברוך הוא רוצה שתמיד נצפה לגואל, שתמיד יהיה לנו קשר אליו.
אם היינו יודעים דברים מסוימים, היה נחלש הקשר הזה, לא היינו כל כך מבקשים את זה, יבוא בעוד 1,000 שנה, הבנתם? אם אנחנו יודעים שזה יכול לבוא בכל רגע, ואנחנו מתפעלים וזה תלוי בנו, אז הדברים משתנים קצת. אז לפעמים יש דברים שעדיף לא לדעת אותם. חז"ל, יש מאמר בחז"ל דווקא שבאמת קשה מאוד, והוא אומר, הם אומרים את זה במילים חריפות, טיפח רוחם של מחשבי קצים. טיפח רוחם, זו כמין כללה, שאדם לא, אפילו לא ינסה לחשב את הקץ, את הגאולה מתי המשיח יבוא. עכשיו, מה הבעיה? אם מישהו יכול לדעת, או לנסות לדעת, לגלות למה שלא, למה טיפח רוחו? כי אם חלילה וחס הוא לא יבוא בתאריך שאתה אמרת ופרסמת, וכולם סומכים עליך, אתה יודע מה זה יכול לגרום לחילול השם, לייאוש, וזה בדיוק מה שקרה עם שבתאי צבי, פחות או יותר, עם כל מיני משיחי שקר למיניהם שהבטיחו, ובסוף לא יצא שום דבר. ומה הבעיה? מה הבעיה פה? הבעיה היא פה שאנשים לא ייחסו את זה לטעות שלו, טעות אנוש, הם יגידו באמת שאין דבר כזה. אדם נורמלי היה צריך באמת להסיק מסקנה כזאת. טוב, כנראה שהוא טעה בחשבון. אבל זה לא אומר שהמשיח לא יבוא. אבל יש כאלה שלא יגיל אותם, יגיל לא, זה לא נכון בכלל. הנה, הוא אמר וזה לא בא, זהו, זה אין, חלילה. אז בגלל שאנשים עלולים לטעות ולהגיד דבר כזה, מאוד מסוכן להגיד תאריך. כי אם הוא לא יבוא באותו תאריך, יגידו שאין. הנה, הוא לא הגיע. במקום להגיד שיש טעות. זה תמיד מזכיר לי, יש הרבה סקפטים, אנשים שלא מאמינים באסטרולוגיה, ובכל מיני חוכמות שהיהדות כן מאמינה בהם, ואיך הם, מה הם עושים כדי להוכיח את הצד שלהם? אנחנו בחנו אותם והם נכשלו. עשינו להם... כן רצה לגלות לילדים שלו לפני שהוא נפטר, כך כתוב בפרשת ויחי, יעקב אבינו עומד להיפטר מן העולם, ביקש יעקב לגלות את הקץ. יעקב אבינו יודע את הקץ? חשבתי שאף אחד לא יודע. מותר לו לגלות? ואם כן, מדוע כתוב שמיד לאחר שהוא רצה, נסתלקה ממנו השכינה, כלומר רוח הקודש, והוא כבר לא יכל להגיד להם. ועוד דבר צריך לשאול, מדוע אם באמת אסור לגלות, היו רבנים גדולים מאוד במשך כל הדורות, שכן, רבנים, לא סתם אנשים, שכן אמרו לאנשי דורם, הנה, יש סיכוי שמשיח יבוא בתאריך הזה וזה. אמרנו עד עכשיו שלא כדאי, לא רצוי, שאין לאף אחד אפילו ידיעה ברורה בזה. יעקב אבינו ניסה ולא נתנו לו. איך ייתכן שהוא בכלל יודע? מה הוא יודע ואף אחד לא יודע? רק הוא יודע. הבנתם פה את כל השאלות? הוא ידע או לא ידע? אם הוא ידע, למה רק הוא ידע? למה השכינה לא נתנה לו, הקדוש ברוך הוא לא נתנה לו לגלות? למה הוא רצה בכלל לגלות לילדים שלו דבר כזה? אז תדעו לכם שכל הכוונה של יעקב אבינו לגלות את הקץ לילדים שלו זה שלא התייאשו.
הם עומדים לרדת למצרים לגלות, הגלות המיידית גם תהיה גלות ארוכה וקשה, אז הוא רצה לתת להם קצת תקווה, אתם יוצאים מפה, גם אם הוא התכוון לאחרית הימים, הוא גם התכוון לקץ של מצרים. אז סך הכל הוא רצה לתת להם קצת תקווה. יש קץ, יש סוף לכל הצרות, אתם לא תהיו תקועים פה. זה פחות או יותר מה שהוא רצה לעשות. השכינה מסתלקת ממנו, כי הפוך, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תגלה, כי הפוך, אם תגיד להם כל כך הרבה זמן נשאר, זה כן יביא לייאוש. זה לא כדאי, זה לא מומלץ. אם זה היה תוך כמה שנים זה משהו אחר, אבל זה יכול להיות רחוק מאוד. אז בשביל מה לך להגיד להם בעוד 3,500 שנה, יש גאולה, יש משיח. נכון? הוא יותר מ-3,000 שנה נמצא, מהקץ הימים. אז זה לא שייך להגיד דבר כזה. מה פתאום שתגיד דבר כזה? זה יביא לייאוש. וחוץ מזה, הקדוש ברוך הוא כן מעוניין שאנחנו נזרז את הגאולה. יש אפשרות לזרז. גם אם יש זמן קצוב, יש אפשרות לזרז. וזה מה ש נותן לנו עכשיו להבין יותר את המושג של קץ. כי למעשה יש שני קיצים. יש קץ של בעיתה, בעיתה, זאת אומרת, בעת שלו, בזמן שלו, ויש באחישנה. כמו שכתוב בישעיהו, יש פסוק, אני השם בעיתה אחישנה. הפירוש של הפסוק זה אני השם, בזמן שלו, בעיתה, אני אזרז אותו. ברגע שזה התהליך יתחיל, אומר הנביא, אני אוהב מאוד את הפסוק הזה, אנוכי אשביר ולא הוליד. האם ראיתם פעם אישה הולכת ללדת, יש לה צירים, ולא יוצא משהו? אומר הנביא, אנוכי אשביר, אני אשים אישה על המשבר. זאת אומרת, ללדת והיא לא תלד, אלא זה ככה, ברגע שמיים, נכון, יוצא, הכל מתחיל לצאת. ברגע שהתהליך יתחיל, זה לא יעצור, וזה התחיל. בדור שלנו, מי שהיה נמצא, נגיד, בתקופת הנושא ספרד, לפני 500 שנה, אז היה עושה חשבון, תארו לעצמכם, הוא נמצא בספרד, יש לו בעיות, צרות, רוצים שיבוא לנצרות, הוא אומר, כך, לדעת משיח יבוא, אבל יש לנו עוד 700 שנה, נכון, משהו כזה, עד סוף האלף השישי, עד סוף, זאת אומרת, 6,000 שנה, אולי כן יבוא, לא יבוא, יש לנו עוד הרבה מאות שנים, והוא צודק. מי אמר לו שזה יבוא אז? צרות היו לנו צרות כל הזמן. היום כבר אין את זה, אין לנו זמן כבר. אנחנו ממש נולדנו ואנחנו חיים בדור, בסוף. אין לנו 1,000 שנה, אין לנו 500 שנה, אין כלום, לא נשאר כלום, אז אנחנו יודעים שאנחנו בסוף. אבל, אומר ישעיהו הנביא, אני בעיתה אחישנה, מה הכוונה? יש קץ של בעיתה, שזה הקץ הסופי, הקץ האחרון, ויש קץ אחישנה, שהקדוש ברוך הוא יכול לזרז אותו. הקדוש ברוך הוא יכול להביא אותו יותר מוקדם. אז למעשה, ברגע שאנחנו עכשיו מבינים שיש שני קיצים, אנחנו כבר מבינים מדוע באמת קשה לנסות לדעת מתי הוא יבוא. כי זה יכול להיות עכשיו, זה יכול להיות בעוד שבוע, זה יכול להיות באחישנה. הקדוש ברוך הוא יכול להיות שהוא יזרז את זה. אז לכן, את הקץ של בעיתה כן יש אפשרות לדעת, לא את הקץ של אחישנה. אם אתם זוכרים, דיברנו על קץ שאין אפשרות לדעת, הכוונה על קץ של אחישנה, כי זה יכול לבוא תלוי אם אנחנו נזרז אותו או לא. את הקץ של בעיתה בזמן שלו, הקץ הסופי האחרון, ייתכן שכן, את זה יעקב ידע. את זה ייתכן שיכלו לגלות, מי שיודע לגלות. את זה יכול להיות שכן. אבל לא את הקץ של אחישנה, כשהקדוש ברוך הוא לא גילה לאף אחד, כי הוא זה שמחליט מתי. אז מכיוון שיש אפשרות לזרז את זה, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אני לא נותן לך רשות לגלות, א', לא כדאי להם, התייאשו, הפוך מה שאתה חושב. ב', אני רוצה שיתפללו, שיעשו מאמץ, שיתפללו אליי, שיהיה להם קשר איתי, שיצפו לזה. אם אתה דוחה אותם, אז הם לא יבקשו את זה. וג', אני רוצה שיזרזו. ואיך הם יכולים לזרז? איך אפשר לזרז את הגאולה? אפשר על ידי תשובה, וזה אנחנו יודעים. אפשר על ידי זכויות מסוימות, כתוב שבמצרים הם זכו, אין להם זכויות, לא שינו את השם שלהם, את השפה שלהם, את המלבוש שלהם, אין להם זכויות. אבל מה שבאמת זירז או קיצר את הגלות מצרים, היה מה? הלחץ.
המצים ילחיצו אותם יותר מעל ומעבר למה שמגיע להם. אומר הקדוש ברוך הוא, קיבלתם, ספקתם מספיק מכות, היה לכם קשה יותר מדי, אז אני מוריד לכם מ-400 שנה ל-210 שנה. כך כתוב, שגלות מצרים הקדוש ברוך הוא הוריד להם ממה שהיה קצוב, בגלל הלחץ הכבד שלחיצו אותם. לפני שהמשיח יבוא, גם כן יהיה לחץ כזה. והלחץ הפעם יהיה לחץ כלכלי. לא לחץ של אנטישמיות בהכרח, לא לחץ של יסורים, כמו שהיה בספרד, או במסעי הצלב, את זה, או בשואה האחרונה. עברנו גם את היסורים האלה, את התופת הזה. אבל יהיה יותר לחץ כספי, שעליו אולי נדבר שבוע הבא, איך זה יהיה ומדוע זה צריך להיות לחץ כספי. אבל גם יהיה לחץ. אבל הפעם זה לא כל כך לקצר, כי מה יש לקצר? אנחנו כבר בסוף. גם ככה זה כבר 1939 שנה. 1941 שנה. נכון? מהגלות, מחורבן בית. 1941 שנה. גם ככה זה כבר הרבה, קרוב ל-2000 שנה. אז מה יש לקצר? אז שמעתי שהרבי מלובה בזה, צדיק לברכה, אמר שגם בגלות של עיתה, שזה הקץ האחרון, יש עניין של לחישן. הקדוש הוא עדיין יכול לזרז את זה, יכול לעשות את זה בלי הרבה לחץ, בלי הרבה קושי. אז העניין של התשובה היום, זה לאו דווקא לקצר את הזמן, אלא לקצר או להוריד את כל הקושי, את כל הסבל שיש היום בארץ, בין אם זה מערבים, בין אם זה מבעיות אחרות, עדיין אפשר לפעול משהו, גם בקץ הארוך הזה, הקץ הסופי, קץ של איתה, לקצר לא בזמן, אלא להוריד בלחץ. ולכן הקץ של אחרית הימים תלוי יותר מכל דבר אחר בתשובה. וכתוב בתורה שבסוף הימים עתיד עם ישראל לחזור בתשובה. ותכן שלא כולם, אבל חלק גדול, וזאת התופעה שאנחנו רואים היום, דבר שלא היה קיים לפני 30 שנה, כשאתה היית ילד, לא ראו את זה. זה התחיל בשנות ה-70. אורי זוהר היה בין הראשונים. אז התחילה התנועה הזאת שקוראים תנועת התשובה, שאנשים קמו, חזרו למקור. לפני כן, בודדים היו מתחזקים. תנועת התשובה התחילה באמת בשנות ה-70, אמצע שנות ה-70, והיום יש, ברוך השם, תנופה גדולה מאוד בכל העולם, לא רק בארץ, גם באמריקה, יהודים, מכל, לא משנה מאיזה בית הם באו, רפורם, קונסרבטיב, לא משנה מאיזה עיר, מאיזה מקום, יש כאלה שמתעוררים, יש צמאון, הם רוצים לדעת, הם רוצים להבין, הם נוסעים לארץ, ללמוד בישיבות, ואנחנו לכן רואים תוצאות כאלה בעולם של התשובה. אז לכן, יעקב אבינו לא קיבל רשות לגלות, כי הקדוש ברוך הוא אומר שכל העניין הזה של הגאולה צריכה לעבור, אני רוצה שזה יבוא, מהעם עצמו, שהם יביאו אותו, שהם יזרזו, שהם יתפללו, שהם יבקשו, שלא יאבדו את התקווה בכך, אז מכל הסיבות לא כדאי להם לדעת את זה. בסדר? אם כן, אז מדוע היו רבנים שכן ניסו לגלות את הקץ בכל דור ודור? אז אומר הזוהר כך, למעשה, כמו שאמרנו שיש שני קיצים, איתה ואחישנה, יש קץ או זמן מסוגל בכל דור ודור שהמשיח יכול לבוא. כל דור יש את הבן אדם הזה שיכול להיות משיח, ואם העם היהודי זוכה, הוא מתגלה, מגלים לו שהוא המשיח, ואז הגאולה תבוא. אומר הזוהר, ואם המשיח לא הגיע באותו דור, זה רק בגלל שהתרבו עוונות. כי יש דור, כי יש זמן מסוגל לזה. המקובלים אפילו אומרים שמלחמת ששת הימים, 67, זה היה שנה מאוד מסוגלת. אם העם היהודי היה מתעורר בתשובה, אז לא היינו רק משחררים את ירושלים, מי יודע מה עוד היה יכול להיות. יש זמנים שהם מסוגלים לגאולה, והרבנים הצדיקים הגדולים שניסו לגלות את הקץ לבני דורם, עשו זאת מסיבה שרצו לעודד אותם. הנה, בדור שלנו ייתכן שהוא יוכל לבוא בשנה הזאת. אבל אם הוא לא בא, זה לא אומר שהוא לא יבוא. יכול להיות שיבוא בדור הבא, כי לא זכינו. אז הם תמיד נזהרו לא להגיד, אלה כן נזהרו לא להגיד, שהוא חייב לבוא, הוא יכול לבוא, יש זמנים מסוגלים בכל דור ודור שיכול לבוא באחישנה,
יש שנה מסוגלת, וייתכן מאוד שזאת השנה. שמעתם בוודאי שהשנה היא שנה מאוד מסוגלת, זה מוצא שביעית לאחר השמיטה. יש לנו ברכת חמה. אתם יודעים מה זה ברכת חמה? כל 28 שנה השמש חוזרת למקום איפה שהיא הייתה בבריאת העולם. לא ליקוי חמה, ברכת חמה. אנחנו אומרים שברכה מיוחדת של כל 28 שנה, שיהודי אומר אותו, בדרך כלל בחודש ניסן, באפריל. כי אז, כל 28 שנה, היא חוזרת למקום מסוים שהיא הייתה. אז יש ברכה מיוחדת. אבל מה המיוחד שבשנה הזאת? פסח. שזה יוצא ערב פסח. וזו הפעם השלישית מבריאת העולם שזה קרה ערב פסח. פעם ראשונה ביציאת מצרים, פעם שנייה בפורים, ופעם שלישית עכשיו. פסח הקרוב. מה זה יהיה? בפורים. פעם שנייה, מה זה? ערב פסח יש ברכת החמה. שיש ברכת החמה כל 28 שנה. כל 28 יש את זה. אבל הפעם זה, הפעם השלישית בהיסטוריה, מבריאת העולם, פעם השלישית, שזה קורה ערב פסח. אז זה דבר מעניין מאוד, והרבה הרבה אנשים מתלהבים מזה, בגלל שזה כנראה מנבא משהו. האם תחיית המתים תבוא השנה? לא, לא חושב. כי תחיית המתים יכול להיות שתהיה בעוד כמה שנים. אבל משהו, כמו שקיבלנו, העולם קיבל מכה גדולה מאוד כלכלית באלול של שנה שעברה, תשס"ח, לקראת סוף השנה היהודית, ידענו שמשהו יקרה אז, כי זו שנה שמיטה, אז אנחנו גם מצפים שמשהו, לא יודעים באיזה מידה, אם זה תופעת טבע, אם זה מלחמה, אם זה משהו, שישפוך קצת אור על, על המשך התהליך הזה, התהליך של הגאולה. כי אנחנו יודעים שלא נשאר הרבה זמן. אז חייב לקרות משהו. השואה, שהיא למעשה השואה, אי אפשר להכחיש. אין ספק שזה דבר גדול מאוד, שזה חלק מהתהליך, אבל ברוך השם זה מאחורינו. אבל תהיה עוד מלחמת גוג ומגוג. אנחנו עדיין נמצאים בשלב של מלחמת ישמעאל עם הנצרות. אנשים לא מבינים את זה, שהאלקאידה הזה, כל הישמעאל הזה ואדום, אנחנו באמצע. זה עוד יתפרץ. גוג ומגוג שכולם באים על ישראל זה לאחר מכן. כי אז הם כולם מתאחדים, כולם מתלכדים. לכן אומרים שיש פה רמז, אולי, בנשיא החדש של המדינה הזאת, שיש בו גם את הנצרות וגם את האסלאם ביחד. הוא כזה, חצי-חצי, שזה לא פשוט, שזה לא סתם. כן, אז יכול להיות, אני לא יודע מה אחוז, אבל יכול להיות שכן, זה הכל מהשמיים. עצם הדבר שהוא נהיה נשיא, זה חידוש גדול מאוד. אז הכל מן השמיים. אז לכן, במשך כל הדורות, חכמינו רצו לעודד את העם היהודי, שסבלו הרבה צרות, ואמרו להם, תשמעו, יכול להיות שמשיח יבוא. השאלה היא, אבל בכל דור, בכל הדורות, בכל הזמנים היו הרבה צרות. נכון? בשביל מה להדגיש את הנושא של הגאולה דווקא בדור זה או בדור אחר? צרות יש, היו בכל הזמנים, מה שיכל לבוא באמת כבר הרבה פעמים. מה כל כך שונה היום? היה סיפור עם החתם סופר, שסיפרו לו, אנשי הקהילה סיפרו לו, יש לנו בשורות טובות לבשר לך, המלך אוסטריה החליט לתת שוויון זכויות ליהודים, יוכלו להצביע, יוכלו לעשות כל מיני דברים, לא יודע בדיוק מה, אבל יהיה להם יותר קל. הוא התחיל לבכות. ומה אתה בוכה? זו בשורה משמחת. הוא אומר, לא, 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 זו בשורה רעה. בשורה רעה? אני אתן לכם משל, אתם תבינו מהמשל, למה אני מתכוון. היה איזה יועץ למלך, שהמלך מאוד אהב אותו, אבל הוא חטא, הוא עשה משהו לא טוב. שם אותו במאסר. גם אם הוא היה יועץ שלו, אבל עשה משהו לא יפה, שם אותו במאסר. יום אחד, היועץ שומע רעש. מה זה הרעש? באים אנשים עם כלים כבדים, מסור, פטיש. ומה זה? המלך אוהב אותך, והוא רוצה קצת שיהיה לך חלון יותר גדול, שתוכל לנשום יותר טוב, יהיה לך יותר אור. התחיל לבכות. ומה אתה בוכה? אומרים לו, המלך אוהב אותך, הוא עושה, אתם לא מבינים.
אני כל הזמן הזה שאני נמצא פה, אני מחכה ליום שהוא יוציא אותי מפה. שמעתי רעש, חשבתי, הנה באים להוציא אותי, והנה אתם באים עם כלים להרחיב את החלון, אז אני עוד תקוע פה עוד הרבה זמן, אני מבין מזה. אז לכן אני בוכה. אומר לך, אתה מסופר, אתם באים לבשר לי בשורות טובות, שהנה שוויון זכויות, זה בשבילי בשורה רעה. כי אני יודע שיהיה לחץ לפני שהמשיח יבוא, יהיה קשה. אם אתה אומר לי שיהיה טוב, זה סימן שהמשיח עוד רחוק מאיתנו. אם אנחנו רואים שזה קשה, זה סימן טוב זה. הבנת? אז גם במקרה הזה שאין עבודה, אין כסף, זה סימן טוב מצד אחד, כי עכשיו כולם באותה עונייה, אותה בעיה. זה לא רק אדם אחד. אם זה אדם אחד, אז הוא יכול באמת להרגיש לא טוב. אבל אם כולם נמצאים במצוקה, באותה צרה, זה כבר אומר משהו, כן. קודם כל, בקשר לששת אלפים שנה, זה הקץ האמיתי של כל העולם, איך אנחנו יודעים עליו? ב', השאלה היא... לא, הבנתי את השאלה הראשונה, איך אנחנו יודעים מה? אנחנו לא יודעים את התאריך של הקץ, בעיתה או לא בעיתה, אבל אז איך אנחנו יודעים על הששת אלפים? שזה ששת אלפים. זה מובא בגמרא, במסורת שלנו, שששת אלפים שנה זה העולם הזה. זה נתון. זה נתון, כן, זה ידוע. אוקיי, עכשיו המשיח זה אדם פיזי. המשיח הזה שמתקיעים לו. כן. והוא, בגלל זה שהוא בא, יהיו כל המעורבות האחרות בגאולה, או שהוא בעצמו יעשה את הגאולה. טוב, אני אדבר על זה שבוע הבא. יש משיח בן יוסף, יש משיח בן דוד. בוא נגיד שאנחנו מדברים רק על משיח אחד. משיח בן דוד, הוא זה שעתיד לבנות את בית המקדש. הוא עתיד לקבץ גלויות לאלה שעדיין נשארים פה, לאחר שהוא הגיע. אז יש לו תפקיד נכבד מאוד. הוא הגואל, הוא זה שלמעשה גומר מה שצריך לגמור. ומי זה השני? משיח בן יוסף, נדבר עליו שבוע הבא, בעזרת השם, על כל התהליך הזה של שני המשיחים. אז הוא יגאל את כולנו, נחזור לארץ? אנחנו נגיע עוד לפני שהוא יגאל, נכון? בעזרת השם, אנחנו ניסע בקרוב. יש לך את בעלך, הוא גם משיח. אמרת בכל מובדור היו רבנים גדולים שאמרו, הנה זה הזמן שהמשיח יגיע. נכון. אבל היה בתקופה של מר כוכבא, רבי עקיבא אמר שהוא המשיח, זה היה בן אדם. נכון. יקיבה הוא רב, כן. רב, הוא לא סתם רב. נכון. ואיך הוא התבלבל כל כך? כי הוא לא התבלבל, הוא היה אדם מתאים. בכל דור יש אדם שמתאים להיות הגואל. והם באמת התפללו שזה יהיה הוא, הבן אדם הזה שמתאים. כמו שהאפשרות של סנחריב, בתקופת סנחריב, זה יהיה מלחמת גוג ומגוג. תמיד יש איזו אומה אחת שהקדוש ברוך הוא יכול לבחור בהם, שדרכם הנבואה תתגשם. הנבואה של גוג ומגוג. למשל, לפני 80 שנה חשבו שזה יהיה רוסיה. כשקומוניזם התחיל, קומוניזם. ברגע שנפל הקומוניזם, אנשים כבר מתחילים לחשוב רק רגע, אז מי זה יהיה? אבל עדיין רוסיה יש לה כוח. אבל לא, יותר, ככל, אומר הרמב״ם, ככל שאנחנו נתקרב לגאולה, אנחנו נבין יותר טוב. למעשה, גוג ומגוג, מי שמתבונן טוב בפסוקים, ביחזקאל, רואה שזה קואליציה. זה לא מדינה אחת, זה קואליציה של האום או של נאטו שבאים לעשות מלחמה על ישראל. ומה המכנה המשותף של כולם? שיש בהם מזרע עמלק. הקדוש ברוך הוא עומד למחות את זכר עמלק מתחת השמיים, ודרך המלחמה הזאת הוא יעשה את זה. שאז על אותה תקופה נאמר והתגדלתי והתקדישתי, מה שאנחנו אומרים התגדל והתקדש, אז הקדוש ברוך הוא... כי היום יש כאלה שיגידו, טוב, חיל האוויר של ישראל יש להם כל הכבוד, הם טייסים טובים. היום אפשר להגיד כל מיני דברים, שזה כל הסבר על פי הטבע, היה צונאמי, הייתה רעידת אדמה, יש פה שבר בקליפורניה. אבל אז, מה יגרום לכך שהשם אחד ושמו אחד, שכל העולם יראה, זה יהיה ברור שזה הכל משמיים. כי השם ילחם לנו מהשמיים, זה לא יהיה סתם מלחמה רגילה. המפלה של גוג מגוג יהיה מפלה גדולה מאוד מהשמיים, אז כולם יכירו את האמת. היום השקר משחק, משתולל, הוא מתחרה עם האמת. כי אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, מי אומר שאתה צודק, מי אומר שאתה צודק, תוכיח לי, יש דברים שקשה להוכיח אותם. אבל אז הדברים יהיו כל כך ברורים, ולכן אנחנו מחכים ליום הזה, שהשם אחד ושמו אחד, שהאמת תתברר ותתגלה לכל העולם כולו. אז עכשיו, דיברנו על הצרות,
אז בכל הדורות היו זמנים קשים, היו צרות, אבל ככל שנתקרב לגאולה, הלחץ יהיה כבד מאוד, חזק מאוד, ואנחנו גם כן נראה כל מיני סימנים שלא היו אף פעם. דיברתי לא מזמן על ט"ו בשבט, לא פה, ט"ו בשבט, היום למעשה זה ט"ו בשבט, נכון? אבל זה התחיל אתמול בלילה. וזה, כל העניין של ט"ו בשבט זה השבח של ארץ ישראל במעלותיה. צריך להדגיש עד כמה היא יפה, עד כמה היא טובה, ומאז שהיהודים חזרו אליה, היא נותנת לנו את הפירות שלה, כי כתוב בתורה, ושממו עליה כל אויביה. כל זמן שהיהודים, הילדים שלה, לא נמצאים בתוכה, היא לא תיתן פירות לאף אחד. למה זאת טובה? כדי שלא יישבו אותה. תארו לעצמכם, היינו מגיעים ב-48, היא מלאה של תושבים, מי יודע מאיפה. לא, אף אחד לא ירצה בכלל להתיישב בה. ושממו, היא תהיה שממה עד שיבואו היהודים ויעשו קו ירוק. מה זה, למה הם עושים קו ירוק? כי איפה שיש יהודי, יהיה ירוק. אז אומר רש"י, הסימן המובהק ביותר שהמשיח עומד להתגלות, המובהק ביותר, זה דווקא שהארץ הזאת תיתן את פירותיה כמו שהיא הייתה נותנת פעם. והיום אנחנו היא נותנת, וגם מנגו, וגם אבוקדו, כל מה שאתם רוצים היא נותנת, וגם מוכרים, נכון? לאירופה. אז זה אחד הסימנים הגדולים ביותר שהמשיח עומד לבוא. איזה נבואה עוד חסרה לנו? חצי נבואה שהיא חשובה לנו מאוד, שהנגב יפרח. בקרוב לא יהיה שום נגב כזה מדברי יותר. הנגב עצמו יפרח. וכתוב שחלק גדול מיהדות הגולה התיישבו בנגב. דווקא בנגב, לא בצפון ולא במקום אחר, דווקא בנגב. ויש מלא מקום בנגב. אז היום, כיוון שזה ט"ו בשבט, כדאי באמת להיזכר קצת במעלות של ארץ ישראל. אין כתורת ארץ ישראל, מי שלומד שם, זה לא כמו מי שלומד פה. יש כל כך הרבה דברים טובים, ותמיד צריך לראות את הטוב שיש בירושלים, בארץ ישראל, כמו שכתוב, הוא ראה בטוב ירושלים. לא חלילה וחס להגיד דבר רע על ישראל. כי המעלות של ארץ ישראל, אין לשער אותן. אני יכול לדבר פה שעות, אגב, יש רק על ארץ ישראל, מה שכתוב בספרים, בספר חסד לאברהם, איזה שכר מצפה לתושבים של ארץ ישראל כשהמשיח יבוא. התושבים מחוץ לארץ יתחילו להתלונן שיראו מה שמגיע להם. למה? אתם ישבתם על השמנת. הם מסרו את נפשם. הם עברו את הטילים. הם עברו מה שהם עברו. הם ויתרו על הכל, על החומר, על הגשמיות, ואתם ישבתם פה, ג'קוזי, פאם ספרינגס, לקסוס, נכון? כל החיים הטובים. הם יקבלו הרבה יותר ממה שאנחנו נקבל. זה הכל כתוב בספרים. המעלות של ארץ ישראל, מי שהולך שם כמה אמות, כבר נמחלים לו עוונותיו. אני אהבתי את זה מאוד כשיכלנו לנחות בשדה התעופה ולרדת ישירות כדי לנשק. היום אי אפשר לנשק. נכון. היום אתם יוצאים דרך... תמתי לב פעם כמה שהייתי שם כאן. היום יוצאים דרך שרבול. כן. אבל היו... צריך לחכות לפגילה. היו תנאים ואמוראים, נכון? היו תנאים ואמוראים שכל פעם שנכנסו, היו מלחכים את האפר. לא, זה מי שבאמת קשור למקום יודע מה זה ארץ ישראל, איזה היסטוריה. אז באמת הוא אוהב אותה. ובקרוב אנחנו נהיה שם, באמת לא חסר הרבה זמן. אין לי שום ספק בזה. ואנחנו, בעזרת השם, אנחנו נשמע בקרוב שהדברים ממש יתקרבו, שלא נשאר כבר זמן. טוב, אז מתי יהיה הבעיטה הזאת? בעיטה, הכוונה זה הסוף של כל הסוף, שאין על אחריו קץ אחר. מתי זה יהיה? אומר הזוהר שזה יהיה באלף השישי, אבל לא באשלמותה, לא בסוף. זה יהיה באלף השישי, לא באלף הרביעי, לא החמישי. העיתה הזאת, אנחנו רוצים את החישנה, אבל אנחנו כבר כנראה בעיתה, בקץ האחרון. ומתי זה יהיה באלף השישי? הזוהר עוד כותב על זה קרוב לפני 1700 שנה. אז זה יהיה, וזה לא יהיה בסוף, זה יהיה ממש קצת לפני הסוף. אז אנחנו יודעים שזה זה. לפי זה. השאלה איך זה יהיה. אז אני אריך על זה קצת יותר שבוע הבא, ואני אגיד לכם בקצרה דבר מעניין מאוד. כתוב שכל העניין של הגאולה עצמה, לא התהליך, אלא שהמשיח מגיע, יהיה בהסך הדעת. מה זה בהסך הדעת? אתם אוכלים ארוחת בוקר, פתאום אתם שומעים משהו. מה זה? המשיח הגיע. זאת אומרת, לא ציפיתם, לא חשבתם על זה, זה בהסך הדעת. כשאדם מסיח דעתו, distracted. אז השאלה היא רק רגע.
כתוב סימנים. דור שבן דוד בא, יחוצפה, אין כסף, בעיות. יש הרבה סימנים. הבעיה היא שאנשים לא מסתכלים על הסימנים. אם באמת מי שהיה מסתכל על הסימנים היה יודע שהנה עומד לבוא אותו אותו. אז בשביל רוב העולם זה יהיה בהסך הדעת. ואומרת הגמרא, ומה זה בהסך הדעת? אומרת הגמרא, שלושה דברים באים בהסך הדעת. נשיכת הקרב, מציאה והמשיח. מציאה, כמה אתם עכשיו הולכים על ונטורה או על ווייטר פה ומוצאים איזה רולקס. מציאה, זה משמח, נכון? נשיכת הקרב זה גם כן בהסך הדעת. אתם לא רוצים, פתאום, הקרב, נכון? אז אני שאלתי שאלה, למה יש פה? כל כך לא מתאים, נשיכת הקרב ומציאה. אחד זה שמח ואחד זה לא, כואב. אז אמרתי, הסברתי פעם, כי יש כאלה שלא מחכים לזה, לא יודעים מה זה, או שלא רוצים את זה, נוח להם פה, בשבילם זה יהיה נשיכת הקרב ברגע שהוא יבוא, או זה יכאב. איך הם לא חשבו, איך הם לא בכלל ציפו. אלה שבאמת מחכים להם זה יהיה כמו מציאה. מציאה, מציאה גדולה מאוד ומשמח. אבל הכי מצחיק מהכל, והכי מעניין, זה איך זה ייתכן שאנחנו כל כך דור כזה שפל, אנחנו נזכה לראות את המשיח, ואבותינו שהיו צדיקים יותר מאיתנו, לא יזכו. נכון? זו שאלה? אנשים לא מבינים שאנחנו זוכים בזכותם, זה לא הזכות שלנו. אנחנו על הכתפיים שלהם, הם בגלל מסירות נפשם, בגלל הבכי שלהם, בגלל העבודה הגדולה, המסירות שלהם, בגללם אנחנו זוכים, לא בגללנו כל כך. כל הזכויות שלהם יעזרו לנו, אבל הם יהיו גם כן. תדעו לכם שצריך זכות גדולה מאוד להיות נוכח בגאולה, לראות את הניסים, שיהיו ניסים יותר גדולים ממצרים, ולא כל אחד יזכה לזה. שני שליש מהעולם ייכחד בכל התהליך הזה. לא כולם יישארו בחיים לראות את זה. אז צריך גם זכות, איזה זכות, כדי לראות את זה, להיות נוכח עד הסוף. זה לא יקר בכלל לא. אבל אנחנו, אם אנחנו זוכים, זה לא בזכותנו, זה בזכות האבות שלנו. שהם עבדו באמת קשה מאוד, ובסוף הם כמובן יקומו בתחיית המתים גם כן ליהנות מימות המשיח. היה איזה רב גדול מאוד שקראו לו המלבין. המלבין חי לפני בסביבות 130 שנה, 120-130 שהוא כתב את מה שהוא כתב. הוא כתב הרבה דברים מעניינים בקשר לגאולה. והוא נתן כל מיני תאריכים גם כן. שאלו אותו, כבוד הרב, איך זה שאתה נותן יותר תאריכים מכולם? אתה כל כך מדבר על זה, דבר שאף אחד, אלה שקדמו לך לא דיברו ולא רצו ונזהרו אפילו מלנסות לגלות. למה אתה כן? אני אתן לכם משל, יצא אבא ובן, הבן שלו, לטיול. ארוך מאוד, נסיעה ארוכה. שהיה צריך להמשיך, היה צריך לקחת נגיד כמה חודשים. שואל הבן את האבא בהתחלת הנסיעה, אבא כמה זמן נשאר לנו? אבא לא עונה לו. בהמשך הבן שוב שואל את האבא, נו כמה זמן נשאר? לא עונה לו. כשכבר התקרבו ליעד, הבן שוב שואל את האבא, פעם האבא כן אומר לו, אוטוטו, הנה אנחנו חסר עוד כמה קילומטר. אבא, לא, למה לא אמרת לי מההתחלה? שאלתי אותך כמה פעמים. מה יהיה לך מזה אם הייתי אומר לך, חסר לנו עוד חודשיים? מה יצא לך מזה? תראו לעצמכם, אתם יוצאים עכשיו לדרך לניו יורק. יש שלטים. סקרמנטו, 395 מיילס. מי שהולך פה על החמש, זה, הוא לא מסתכל על סקרמנטו, כאילו, 395 מייל. נכון? אני לא יודע בשביל מה כותבים לו את זה. נכון, כל כך הרבה עוד נשאר. אז ניו יורק, 2,700 מייל או 2,400 מייל. נכון? מה זה יעזור? עוד יש הרבה זמן. אין טעם שאני אגיד לך כמה. ככל שאנחנו מתקרבים, it makes more sense, יותר מתקבל על הדעת, שנדבר על כך, כי אנחנו ממש מתקרבים, אומר האבא. לכן אני עכשיו מסביר לך שאוטוטו מגיעים. אומר המלבין, אלה שהיו, שקדמו לי, לא היה להם, לא היה בשביל מה לגלות, או לדבר כל כך הרבה זה, כי עוד היה חסר הרבה. אני ממש עובד כבר בסוף. הוא כבר ראה את כל הגאולה, את כל התהליך הזה. הוא אפילו כתב על העניין של עם ישראל חוזר למולדת על ידי הגויים. הגויים ייתנו לנו רשות לחזור למולדת. והרמב"ן אפילו כתב על זה לפני איזה 750, קרוב, כן, 750 שנה. כבר כתבו על הנקודה הזאת שנראית מדברי הנביאים
שלמולדת חוזים דווקא על ידי שנקבל רשות מהגויים. אז היו כאלה שבאמת העמיקו וגילו כל מיני דברים לפי רוח הקודש שלהם ולפי ההבנה שלהם, אבל תאריך לא היה. ולמה באמת תאריך לא היה? כפי שהסברנו עד עכשיו, קודם כל כי יש אחישנה. אבל גם את העיתה לא ידעו תמיד, כי הקדוש ברוך הוא תמיד רצה שנזרז את הגאולה. במיוחד הגאולה האחרונה, לצאת מהגלות הזאת, היא תלויה בידינו, היא תלויה בתשובה שלנו. כלומר, המפתח לזה תלוי בנו. אז לכן אף פעם לא היה תאריך מדויק, תמיד יכל לבוא, זה היה הכל תלוי אם אנחנו נתפלל על כך. עם כל זה, עם כל האורך של הגלות, יש בזה טובה גדולה מאוד. הגלות הארוכה היא טובה גדולה מאוד עבור העם היהודי מהסיבה הבאה. אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, הילדים שלך יסבלו, לא מתפלל על זה. בברית בין הבתרים, מי שקצת קרא בפרשה הזאת, ברית בין הבתרים, כשהוא רואה את החושך, את האימה, יש לו פחד, הוא לא מתפלל, אבל על סדום הוא כן התפלל. מורה עולם, איך אתה יכול להחריב את סדום? אולי יש שם 50 צדיקים. זכור לכם? על סדום הוא מתפלל, על הילדים שלו לא מתפלל, כי הוא ידע שלאחר יציאת מצרים, שמה להתפלל על מצרים? מצרים זה הטוב ליהודים. לאחר מכן הם קיבלו את התורה, קיבלו מלוכה, קיבלו כהונה. הוא יודע, אברהם אבינו יודע מה מחכה לנו לאחר הגאולה, לאחר הגלות הארוך הזה. אתם יודעים מה מחכה לנו? כמה סבלנו? אתם חושבים שלא נקבל כלום על זה? העם היהודי כל כך הרבה סבל, כל כך הרבה קידש את השם, כל כך הרבה הוכיח שהוא אוהב את השם, והקדוש ברוך הוא עכשיו עומד להוכיח לעולם כמה שהוא אוהב אותנו. אז אברהם אבינו ידע את זה. הוא ידע את זה שבסופו של דבר יצא משהו טוב. לכן הוא לא התפלל, כי עם כל הקושי והסבל, יוצא מזה הרבה טוב. יש באנגלית אומרים, all is well that ends well. נכון? אם זה נגמר טוב, אז הכל היה שווה. אנחנו אומרים בשיר המעלות, אז ימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה. אנחנו כשאבוא המשיח, זה יהיה כמו צחוק, זה יהיה כמו חלום. אנחנו מסתכל אחורה ואנחנו, איך זה עבר כל כך מהר? האמת היא שהחיים של כל אחד מאיתנו, חוץ מכל הגלגולים, זה סך הכל 70-80 שנה. אבל כל ה-2000 שנה זה גם כן עבר מאוד. פשוט אנחנו לא זוכרים, לא זוכר. וזה הכל עבר מהר מאוד, וזה הכל עומד להסתיים. ואנחנו, מכיוון שאנחנו בסוף, אנחנו למעשה לא זוכרים את כל הסבל, את כל הצער. אתם יודעים מה שהיהודים שלנו סבלו? איזה רדיפות, איזה צרות, איזה נמכרו לעבדים, איך ששחטו אותם בכל מיני מקומות, בין אם זה בתימן, בין אם זה באירופה. אני לפעמים חושב, איך זה היה נראה אם היינו יכולים לקבל וידאו של חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, בספרד. תארו לעצמכם, אתם רואים שואה אחר שואה. אנחנו בכל מקום חורבן, חורבן, חורבן. זה לא כמו שהיום שיש קצת דמוקרטיה בעולם, וגם עם כל הדמוקרטיה, מה קורה ליהודים בוונזואלה? אתם יודעים עכשיו מה קורה לה? מה קורה ליהודים בצרפת? עם כל הדמוקרטיה של העולם הנאור היום, יש כל כך הרבה בעיות. תארו לעצמכם, כשהוותיקן, כשהכמרים שלטו והם הסיתו את העם, אטבח אל יהוד אצל הערבים, נכון? איך זה היה נראה? מה היה בחברון בתפרי שפייטט? ראיתם תמונות של הילדים שפתחו להם את הראש? נכון? נורא, יש תמונות רק מהשנים האחרונות. תראו, אם היו לנו תמונות של כל השנים, זה היה בלתי נסבל. לא היינו יכולים לסבול את זה. כל כך הרבה העם הזה, הרבה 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 צרות. והקדוש ברוך הוא מתעד את הכל. הוא יודע את הכל, והוא מכין לנו גאולה גדולה מאוד. ועל זאת השם, על זה נדבר שבוע הבא, מה מחכה לנו? מה מחכה לנו? מה זה בדיוק המשיח? בשביל מה צריך גאולה לעולם? מה הוא יעשה? מה ישתנה בדיוק? ובעזרת השם, זה הדור שלנו, בעזרת השם. ושל הילדים שלנו, אנחנו בעזרת השם עומדים לקבל אותו. הגאולה הזאת, בעזרת השם, תהיה סוף כל הצרות, והגלות הזאת, בעזרת השם, תסתיים. זה הדור שלנו. זה כבר לא, הלוואי, זה אינשאללה. לא, זה כבר זהו, זה נגמר, אין יותר זמן. רק צריך הרבה אמונה וביטחון, לא להתייאש, במיוחד כשאנחנו נמצאים עכשיו בלחץ הזה. שכל אחד קצת מרגיש את זה, נכון? כל אחד קצת מרגיש את הלחץ. צריך
לחכות קצת, לסבלנות, עד יעבור זעם, עד שזה הכל יסתיים, אבל בסוף זה ייגמר הכל. אתה תראה את אבא שלך ואת סבא שלך, וגם אתה. קשה להאמין. אנשים שואלים את זה, כבר איך זה יכול להיות? אמרתם, תסתכלו, זה כל כך פשוט. תיקחו את הפוח, תוציאו את הגרעין, שימו את זה באדמה, יצא עץ, נכון? איך זה יכול להיות שמגרעין מכלום שנרקב באדמה עוד יוצא עץ? אתם יודעים איך זה יכול להיות? כי אנחנו רגילים לזה. לזה אנחנו רגילים. אבל כשנכניס אדם באדמה, נקבור אותו, שהוא יבוא בחזרה, זה אנחנו לא רגילים לראות. אבל זה יהיה. נכון? זה אחד הדברים שאנחנו מאמינים בו, זה אחד מעקרונות היהדות, אחד מעיקרי האמונה. שאנחנו מאמינים בתחיית המתים, אנחנו מאמינים במשיח, אנחנו מצפים לזה. ולכן זה זמן להתחזק, זה זמן לתקן, זה זמן לחזור בתשובה, כי זה המפתח של הגאולה תלויה בידינו. זה זכות גדולה מאוד שאנחנו יכולים להביא את הגאולה. ומי שחי בדור הזה זה משהו מיוחד, זה זכות. זה לא סתם שלחו אותו. דיברנו על גלגולים, אנחנו מגולגלים, אבל יש סיבה מדוע התגלגלנו לדור הזה. כי לכל אחד יש תפקיד חשוב, יש איזה תיקון שהוא צריך לעבור, ואם נזכר זאת השם, אז אנחנו באמת נראה אותו. נראה אותו, וזאת השם, וגם כן נעבור את התהליך של תחיית המתים, נראה את בית המקדש, וזאת השם שיבנה במהרה בימינו. זה יהיה זמן גדול מאוד, זה זמן שכולם מתלהבים ממנו, אבל כל הזמן פשוט חשבו שזה רחוק מאוד. עכשיו זה נגמר, זהו זה, אין יותר. זה פשוט, אין לנו את התהליך המדויק, כי הקדוש ברוך הוא רצה רק שנזרז אותו. שלא נאבד את התקווה, שתמיד נאמין שזה יכול להיות. ומכיוון שזה תלוי בידינו, אז תמיד יכלנו לזרז. לצערנו, וזה באמת כואב מאוד, אני לא אוהב להגיד שנכשלנו, אבל לא הקדמנו אותו. זה היה יכול להיות, באמת זה היה יכול להיות לפני 500 שנה. ואז ימות המשיח היה יכול להיות 700 שנה. שם טוב.